עכשיו לקמפיין נגד גירוש המסתננים וההסלמה שנרשמה בסוף השבוע. הנה מה שהתגלה בפתח משרדי רשות האוכלוסין וההגירה ברחוב סלמה בתל אביב. ראשים קרוטים של בובות, צבע אדום שהוטז על הדלת ועל קירות המשרדים. הפורעים שם הותירו גם מכתבים עם אופי מאיים, הדם שלהם על הידיים שלכם, וזה לא יעבור בשתיקה, זו רק ההתחלה. אנחנו עם יוסי אדלשטיין, ראש מנהל אכיפה וזרים ברשות האוכלוסין. יוסי, שלום. שלום רב. יוסי, אז קודם כל, מה המשמעות האירוע הזה שהתרחש במשרדים שלכם בשבת? אנחנו עדים בשבועיים האחרונים לקמפיין של דה-לגיטימציה לכל מה שקורה בכל התהליך הזה. מסירת מידע כוזב על ידי הארגונים שמריצים את הקמפיין הזה. ואנחנו גם שומעים מכל מיני עיתונאים בכירים שהם מנחים לפעול ולפגוע בעובדים שלנו ובבני משפחותיהם. וכנראה שהמחאה שהתחילה כמחאה והפכה מהר מאוד להסתה, הגיעה אתמול, מה שנקרא, לניצן הראשון של ההסתה הזאת. רגע, אלה דברים מאוד חמורים מה שאתה אומר, יוסי. אתה אומר עיתונאים מעודדים פגיעה בעובדי רשות האוכלוסין והגירה ובני המשפחות שלהם? אכן כך, יש כתבות, אני חושב שזה כבר שתי כתבות של אותו עיתונאי, שהוא מנחה לעשות שיימינג ולפגוע בעובדים של המנהל, כולל כן. בבני משפחותיהם, ואנחנו עדים לתוצאה אתמול, שהיא תוצאה חמורה מאוד, של מעשה ונדליזם על ידי פורי חוק, ואני חושב שנחצה פה קו אדום בכל התהליכים האלה של המחאה וההסתה. ואם יש מחאה ויש הסתה ועידוד של פגיעה בעובדי רשות ההגירה, יש גם תלונות שלכם במשטרה נגד אותם אנשים שהזכרת? אכן כך, הוגשה תלונה למשטרה, והמשטרה, אני מקווה, תפעל במהירות ובנחישות לאתר את פורעי החוק האלה ולהעמיד אותם לדין, כי באמת מה שנעשה אתמול זה עובר כל גבול. טוב, מעבר לזה, יוסי, אנחנו יודעים לכך שיש גם גופים מסוימים שכבר מתארגנים באופן כזה שעם תחילת ביצוע הגירוש בפועל, הם מתכוונים להסתיר את אותם מסתננים בכל מיני מקומות. אתם מודעים לתוכנית הזאת? נערכתם אליה? איך זה הולך לעבוד? תראה, מה שקורה, כמו שאמרתי, בתקופה האחרונה, בשבועיים האחרונים, זה פשוט מאוד הקמפיין שמוצאים כל מיני גופים, כמו ניצולי שואה, ומוסרים להם דברי שקר. שאנשים נשלחים אל מותם. אין ספק שניצול שואה שאומרים לו ששולחים מישהו אל מותו, זה מזעזע אותו, ואנשים הולכים וחותמים על עצומות, הם בכלל לא יודעים את העובדות לאשורן. כן. אף אחד לא נשלח אל מותו. אנחנו יודעים להוכיח את זה בעובדות, לא באמירות כאלה ואחרות, כמו שכל מיני גופים מוסרים. אבל כל הסיפור הזה לגבי הקמפיין, יוסי, ידוע. אני שואל אותך, האם אתם ערוכים לאפשרות הזאת, שגופים מסוימים יסתירו את אותם מסתננים? איך אתם ערוכים לסיטואציה הזאת ברגע הגירוש? אנחנו ערוכים לאכיפה כנגד שוהים בלתי חוקיים במשך כל השנה, כנגד שוהים מכל מדינות העולם, אוקראינה, גיאורגיה, תאילנד, מכל המדינות, ואנחנו נפעל בהתאם גם לגבי נתיני סודן ואריתריאה. אנחנו יודעים, יש לנו מערך מודיעין שיודע לאתר, אנחנו מוציאים צווים של בתי משפט, ואנחנו יודעים לפעול בהתאם למצב שהתפתח. אוקיי, יוסי אדלשטיין, ראש מנהל אכיפה וזרים ברשות האוכלוסין, תודה רבה לך על הדברים, יוסי, תודה. תודה לכם.